בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, יהי אור. ויהי אור. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ואנחנו מנסים להביא את זה בשפה אחרת, עדכנית, חדשה, את סיפור הבריאה, את ג'נסיס, ואת המוזיקה הקלאסית, שזה בכלל סוג של עולם שצריך למצוא דרכים יצירתיות בשביל לחבר אותו. אנחנו מביאים יצירה שכתב ברוך ברלינר, יהודי יקר, שכתב יצירה שנקראת ג'נסיס, מספרת את סיפור בריאת העולם, עם וידאו ארט מדהים מאחורה, עם קריין מצוין, ומוזיקה קלאסית בסגנון שונה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אלוהים את האדם ולאדם עמד, ויאמר אדוני אל קין. אני יוצא עתה מקונצרט ששמעו 900 תלמידים, והם הוכנו בשעתיים של מוזיקה ושל תורה. היה מעניין ומרגש ביותר. לא חושב שהתרגשתי אי פעם עד כדי כך בקונצרט. החיבור בין סיפורי בראשית לבין יצירה מקורית של ברוך ברלינר שנכתבה לתזמורת סימפונית, שזה המדיום באמת עם עושר בלתי נדלה, לבין מיצג של מולטימדיה, לבין קריין. לפעמים יש רגעים כאלה שאני שוכח את העבודה שלי כמנצח, כי אני כל כך נהנה ומתרגש מהמוזיקה, וזה מאוד מאוד מאתגר, וזה האתגר הכי מתוק שיש. והיום בקונצרט באמת כל כך התרגשתי, שמאחורינו היו 900,000 תלמידים, מקדימה הייתה תזמורת, מקדימה הייתה מולטימדיה, מקדימה היה קריין, והחיינו בעצם מחדש ונתנו צבע לסיפורי בראשית. התפקיד שלי, המשימה שלי, היא להפוך את התנ"ך למשהו שיעניין תלמידים, לא משנה באיזה גיל הם ולא משנה מאיפה הם באו ומה הידע שלהם, ולהפוך את התנ"ך לרלוונטי עבורם. כשאנחנו אומרים להתחיל מבראשית, הכוונה היא איך יוצאים מתוך מבול, מתוך חורבן, מתוך רצח, לא עלינו, מתוך מוות, ומצליחים להשתקם מתוכו, ולהתרומם וליצור ולהביא לצמיחה ולחוסן. היכולת במופע בראשית לקחת עוד פעם את סיפור בראשית ולטעת בו תוכן חדש ולהצליח להנגיש אותו בצורה אפילו טיפה משחקית, אבל עם מוזיקה יפהפייה ושמימית, ולחזור לשורשים, זה מה שבראשית מנסה לעשות, להנגיש את זה, שהסיפור המופלא שהוא הבסיס שלנו לא יהיה רק איזשהו סיפור שמופיע בבתי כנסת, אלא הסיפור של העם היהודי כולו. אני אודיה קוזלובסקי, יש לי את הכבוד העצום להשתתף במופע בראשית ולקריים גם את קין, גם את אדוני, גם את אדם. תבואו לראות. ויאמר אלוהים אל נוח, זאת אות הברית, אשר הקימותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ.